כמה שתיתנה זה אף פעם לא מספיק הטוסיק של הקופץ' בדיוק לפי הקיק אם איך הוא ראי רק רוצה שזה ידביק אני בא לה ברוסית גברת, פותח התיק פותח התיק תפתח בגש יש נשק 60 על האה מאמי מזי אה לחוץ בחזי אה אוהב שהיא רעה ביץ' ברמה כי יש לה על מה כולה סקס עושה אותה על ספינה מאמי מרינה אומרים הוא חם רק מאמי קרינה מאמי משינה יוליה מכונה אני הורדתי את יאנה לדרגה טטיאנה נותן לה ויטמיני ים עשר בתוך הביט מלא בפרוטאינים רוסיה ולטיני טעות שלי לא רוסיה, אוקראיני כמה שתיתן הזה אף פעם לא מספיק הטוסיק שלה קופץ' בדיוק לפי הקיק אם איך הוא ראי רק רוצה שזה ידביק אני בא לה ברוסית גברת, פותח התיק פותח התיק תפתח בגש יש נשק איני מיני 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 פס של החוטיני שמתי שתי זיתים בפסלה למה מאמי מרטיני אז כדאי שתאמתיני יש לי פה שיחה אינטימית היא הוריד את המכנס היא גם למטה בלונדיני חצי רוסי שולט בגלובוס בא עם אוף באוטובוס אוטובוס חצי תימני עם וחד זין בלי אגד וזה מצחיק כמו הסוכה של דייוויד בלאט סוכה בלאט שחמט הפלתי את המלך סקאי עושה את המלכה מלך סקאי דמקים צביקה ברנד ו-69 פרודקשן וודקה לטוטה של ספטלנה רשת כמה שתיתן הזה אף פעם לא מספיק הטוסיק שלה קופץ' בדיוק לפי הקיק אם איך הוא ראי רק רוצה שזה ידביק